בקרב זוגות רבים בארץ ובעולם, חיי הנישואים אינם מצב מזהיר. חלומות קסומים שנרקמו לפני החתונה מתפוררים, קורסים, ואפילו מתנפצים לרסיסים. הציפייה הגבוהה שלפני הופכת לאכזבה גדולה אחרי. זוגות רבים מדי חיים באווירת מתיחות קבועה, על אף שגם הוא וגם היא טובי לב ומאוד רוצים להעניק. אז מדוע הם רבים? האם ניתן לתקן שנים של מתיחות? להיות נשוי ומאושר. הרב זמיר כהן בסדנה לזוגיות מוצלחת. סדרת הרצאות חובה לכל זוג לפני ולאחר החתונה. שלום וברכה וערב טוב. אנחנו ממשיכים בסדרת ההרצאות בנושאי זוגיות. היום נתקדם צעד נוסף. מה קורה כשכל צד אומר, אני לא מקבל את מה שמגיע לי? כלומר, הייתי בשיעורים, שמעתי, אבל אני בסדר. הצד השני לא בסדר. ונצא מנקודת הנחה שהוא באמת צודק. כלומר, הוא אומר שאני לא מקבל מרעייתי מה שמגיע לי, או שהיא אומרת, ונניח שזה נכון, אנחנו מדברים כעת מה עושים במצב שזה אמיתי, לא תלונות שווא. באמת, אחד עושה את מה שהוא צריך לעשות, ורואה שהצד השני לא מתנהג, לא מחזיר באותה מטבע, לא מעניק לו את מה שהוא צריך. איך מתמודדים עם מצב כזה, כדי בכל זאת לשמר את הזוגיות, ולהיות שמחים ומאושרים, לקבל את הדברים ברוח טובה, באווירה נעימה, ולהמשיך לחיות, איך אומרים, להיות נשוי ומאושר. היום בדרך כלל זה נראה סותר. אם נשוי, אז זה לא מאושר. אבל לאמיתו של דבר, כשבונים את החיים בצורה נכונה, כל זוג יכול להיות גם נשוי וגם מאושר. אז אנחנו נתבונן בתלונות המצויות בין בני זוג, בגישה מנקודת מבט פנימית, שנכון שכל צד ייגש לעניין, יתייחס למצב הזה, וגם עצות לשני בני הזוג כיצד להתמודד עם מצבים כאלה. נפתח קודם כל בפסוק שאומר אותו דוד המלך, בקמים עליי מרעים תשמענה אוזניי. דוד המלך אומר, כשקמים עליי אנשים שרוצים להרע לי, רוצים להזיק לי, תשמענה אוזניי. כלומר, אף על פי שאני יודע שהם נגדי, אני בכל זאת מטה אוזן, מנסה להקשיב ולהבין, אולי בכל זאת הייתי. אפילו מאנשים ששונאים אותו והם עוינים, בקמים עליי מרעים, תשמענה אוזניי. אולי בכל זאת יש לי איזושהי טעות, אז אני מטה אוזן לטענות שלהם. קל וחומר בין בני זוג, שבאמת הפכו להיות נשמה אחת. ברגע שנותן לה את הטבעת, הרי את מקודשת לי עם החופה והקידושין והשבע ברכות, הפכו שני החצאים להיות נשמה אחת. ודאי שראוי לכל צד לנסות להבין גם את הצד השני. אם אני לא מקבל את מה שמגיע לי, בוא נבדוק מה הטענות שיש כלפיי. אולי אני גורם לזה, אולי משהו לא בסדר אצלי. והאמת היא שהאדם שמאמץ לעצמו פתיחות לנסות להבין, לא להיות מקובע בעמדה שלו, לנסות לשמוע את הצד השני, לקבל, ברגע שהוא מקבל תפנית מחשבתית, כשהיום קוראים לזה נופל האסימון, פתאום הוא קולט שבעצם אני גורם לצד השני להתנהג איתי בצורה כזו. אז ממילא הוא משנה את דרכיו ואת מעשיו. ניקח למשל דוגמה, טענה גברית מצויה אצל המון גברים, אשתי לא מכבדת אותי. וכשבודקים, כל אדם מהצד שבודק, באמת רואה שהיא לא מכבדת אותו. אני לא מדבר על מצבים שהיא כן מכבדת והוא חושב שלא. באמת היא לא מכבדת, והוא מרגיש שהיא לא בסדר. אבל ברגע שהוא מנסה להבין, אולי לי יש מה לתקן כדי שהיא תכבד אותי. אם הוא מוזיל את עצמו בעיניה, מתנהג בצורה לא ראויה, מדבר במילים לא מכובדות,
היא רואה אותו יושב ליד מחשב ומשחק משחקים כמו ילד קטן שעות על גבי שעות, כשהיא קורסת תחת הנטל של הטיפול בילדים. מה היא אומרת לעצמה בלב? איזה גבר זה? עם מי התחתנתי? הוא עוד רוצה שאני אכבד אותו? הוא ילד קטן. או שהוא חוזר מאירוע כשכולו שטוי, והיא מרגישה שהאדם הזה אין לו שליטה עצמית, אי אפשר לסמוך עליו. קם בבקרים בשעה מאוחרת, מאחר לעבודה, חוסר אחריות, לא שהכל ביחד, כל אחד מהמקרים האלה יכול לגרום לאישה סוג של זלזול, גם אם היא לא תגיד לו, אבל בלב היא מרגישה סוג של זלזול בבעלה, עם מי התחתנתי. אז איך אתה מצפה שהיא תכבד אותך אם ההנהגה שלך היא הנהגה של חוסר כבוד, חוסר מכובדות? אם אתה תנהג במכובדות, לא גאווה והתנשאות ורדיפת הכבוד. חז"ל אומרים כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. לא מדובר ברדיפת כבוד, אלא התנהגות במכובדות. כשהאדם משדר מכובדות, גם האחרים מכבדים אותו. אם הוא מכבד את האחרים, זו עוד נקודה, איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. כלומר, כשהאדם מתלונן על אחרים, צריך לבדוק, אולי אני גורם למצב הזה, שהוביל אותנו למצב הלא נעים, שאנחנו כל כך חשים שלא בטוב וסובלים ממנו. ברגע שהוא קולט, מקבל תפנית מחשבתית, פתאום הוא כבר לא כועס על אשתו. הוא כבר לא כועס עליה, למה היא לא מכבדת אותי? כי הוא אומר לעצמו, אני צריך להשתנות, ואז אני אגרום לה שהיא תתייחס אליי במכובדות. בכלל צריך לדעת, אדם שהוא פתוח ליצור במחשבתו סוג של תפנית, לא מקובע במחשבה שאם אני חושב כך, אז זו האמת לעד ולנצח נצחים. אלא יש לו פתיחות מחשבתית. חושב, מתבונן, רואה שטעיתי, אז הוא לומד, מה-GPS אפשר ללמוד הרבה מוסר השכל. נכנסנו לכביש בטעות, יש מחשב מסלול מחדש, ואם צריך, אז עושים פרסה. כך גם בחיים. חשבתי שאני צועד נכון. טעיתי בדרך, מחשב מסלול מחדש, תפנית מחשבתית, מפנים, מתחיל להשתנות, רואה שגם הצד השני משתנה. מספרים, בתקופת השואה, יהודי אחד שנשאר לו ילד, ילד בן 12, שמר עליו מכל משמר, והנאצים, באכזריות שלהם, היו נוהגים בגטאות לקחת שוטרים יהודים ולמנות אותם על היהודים. מעין מה שעשה פרעה במצרים, היה לוקח שוטרים יהודים שהם יקו את אחיהם היהודים, אם הם לא מצליחים להגיע למספר הלבנים הנדרש. ואם השוטרים לא היו מקים את אחיהם, אז הם היו מוקים על ידי הנוגסים המצריים. זו אכזריות שנהגו בה כל העריצים במשך הדורות. היהודי הזה עם הילד בן ה-12 שומר עליו מכל משמר, יום אחד תפסו אותו הנאצים עם הבן, נתנו הוראה לשוטר יהודי, קח אותו ליער הסמוך, תירה בו, בילד הזה. והאבא צעק וצרח, אבל הם לא שמעו, השוטר היהודי יודע שאם לא ישמע לדבריהם יהרגו אותו, לקח את הילד, יצא איתו, והאבא צועק, מה אפשר לעשות? איבד את הילד. אבל הוא ידע מי זה השוטר הזה, הוא הכיר אותו, את אותו שוטר יהודי. הוא הבין שהיה כפוי על ידי הנאצים, אבל בליבו כל הזמן הרגיש, זה האדם שהרג לו את הילד. המלחמה הסתיימה, עלה לארץ, התחתן מחדש, הקים משפחה, ילדים. כשהילד גדל, אחד מילדיו של היהודי הזה, פנו לילד ואמרו לו שהוא יכול לתרום מוח עצם ולהציל את בן גילו שנמצא בסכנה כמותו. זאת אומרת, הוא אותו גיל פחות או יותר, אבל נמצא בסכנה. והוא יכול להציל אותו. הפרש של כמה שנים ביניהם, אבל בסך הכל פחות או יותר באותו גיל. הוא שאל את האבא, מה אתה אומר? האם להציל את הלתרום מוח עצם? אני לא יודע מה זה בדיוק, אבל אמרו לי שאני יכול להציל אותו. מבין כולם, התרומה שלי נמצאה מתאימה, אני יכול, לא כל אחד יכול לתרום, צריך שיהיה התאמה ואני מתאים. אמר לו האבא, מה שמו? סתם, תוך כדי שיחה, מה שמו? למי אמרו לך לתרום?
אמר את השם, שם המשפחה פתאום צלצל לו. חקר יותר, התברר שזה בנו של אותו אדם שלקח לו את הילד בשואה. אמר לו, אתה בשום אופן לא תורם לו מוח עצם. סיפר לו, אמר לו, אבא, אבל למה הילד צריך לסבול בגלל שהאבא היה לו בסדר? אמר לו, אני לא מסוגל. אם הוא לקח את הילד שלי, אני לא מסוגל שהילד שלי יציל את הילד שלו. ומנע אותו שלא יתרום. לאחר זמן, כשנודע לאותו אב מה הסיבה שלא רוצים לתרום, צלצל אליו, אמר לו, אני פלוני, אני רוצה לדבר איתך. זה אתה? פרק לו את הטלפון. לא מסוגל לשמוע אותו, הרג לו את הילד. ניסה לרדוף אחריו, הוא לא מוכן, והימים כל יום שעובר סכנת חיים לאותו אדם. בסופו של דבר ברר איך אפשר בכל זאת להגיע אליו, התברר שיש לו רב שהוא הולך לשיעורי תורה, ניגש לאותו רב, הרב קרא לאבא של הבחור שיכול לתרום, נתן לו כוס מים לשתות, אמר לו, אני רוצה שתרגע, יש לי בשורה טובה לבשר לך. אתה חושב שאותו אדם לקח את הילד והרג אותו? אז תדע שלא. הוא מסר נפש והציל את הילד שלך, שמר אותו בסתר. הוא לא ידע איפה אתה. והוא רוצה להודיע לך שהבן שלך נמצא אצלו, וזה הילד הזה שזקוק לתרומה של אותו מוח עצם. אדם שומע דבר כזה? זה תפנית מחשבתית מקצה לקצה. כעת כל כולו נלהב ללכת ולתרום ולהציל את הילד. מה בעצם השתנה? המחשבה. כשבמחשבה מבינים ומסתכלים על התמונה במבט שונה, כי מגלים את האמת, גם ההתנהלות יכולה להשתנות מקצה לקצה. מהתנגדות מוחלטת, ממלחמת עולם, משנאה תהומית, מרצון לראות במותו של הילד הזה. כעת הוא התהפך לכיוון ההפוך, כי הוא קלט שזה בעצם הבן שלו שניצל, ועד רבה, האבא הזה, אותו שוטר, מסר נפש, כשהחביא אותו מעיני, רק הוא לא יכל לגלות, היו הורגים אותו. זה אולי מקרה קיצוני, אבל מזה נלמד עד כמה כשמסתכלים על מצב שנראה לנו ברור, אשתי לא בסדר, בעלי לא בסדר, נעולים על זה, וממשיכים לריב כל הזמן, ברגע שמתחילים לקלוט, לומדים מדוד המלך, בקמים עליי מרעים, תשמענה אוזניי, אני צריך להיפתח, אולי באמת משהו לא בסדר אצלי, אולי אני גורם לצד השני להתנהג בצורה כזו. יש כלל, להבין זה לסלוח. כשמבינים את המניעים של הצד השני, ורואים שבעצם הצד השני לא אשם, יותר קל לסלוח, יותר קל לקבל, יותר קל להשתנות אם אני לא בסדר. עד כאן ההקדמה, כעת ניכנס לכמה דוגמאות של תלונות מצויות בין בני זוג, כיצד לשנות את ההסתכלות הפנימית שלנו על מה שנראה לנו מאוד ברור, וכמה עצות מבחינה מעשית, מה בידינו לעשות כדי לשפר את הדברים. נפתח בתלונה מצויה של האישה. אחת התלונות הכי מצויות שנשים מתלוננות, וזה מאוד מפריע להם, מאוד מציק להם, בעלי לא מדבר איתי מספיק. שואלים את הבעל, זה נכון? הוא אומר, אני לא מבין מה שהיא רוצה. אנחנו מדברים מספיק. על מה אתם מדברים? הוא אומר, בוא תבדוק, הנה, קח לדוגמה את היום. דיברנו על המינוס בבנק. דיברנו על הילדים בבית הספר, המורה התלוננה, אז אנחנו בדקנו את העניין ודיברנו. דיברנו. האישה בכל זאת מרגישה, בעלי לא מדבר איתי מספיק. הוא לא מבין אותה, כי דיברנו היום, והיא לא מבינה אותו, בכלל לא דיברנו. מה פשר ההבדלים האלה? ברגע שמבינים את ההבדלים שבין גברים לנשים, איך האישה מסתכלת על הדיבור ואיך האיש מסתכל על הדיבור, מבינים את ההבדלים, ואז גם יש כלים כיצד לפתור את הבעיה. אצל גברים, הדיבור הוא כלי להעברת אינפורמציה, להעברת מידע, זה הכל. אין צורך לדבר
אם אתה לא אמור להעביר מידע. דיברת עם אשתך, העברת מידע, כל מה שהיא צריכה לדעת, מבחינתך כגבר, אין לנו על מה לדבר יותר. סיימנו את הדיבורים. כי מה זה דיבור? כלי להעברת מידע. כששואלים גבר, למה אתה מדבר עם אשתך? הוא לא מבין את השאלה, אז איך היא תדע מה אני רוצה? מדברים. אישה כשמדברת לעומת זאת, היא אמנם יודעת שהדיבור נועד להעברת מידע, אבל אצל אישה יש עוד תפקיד לדיבור. הדיבור משמש ככלי ליצור קשר עם הבעל, כביטוי לאהבה שיש בינינו, ביטוי לכך שהוא בעלי ואני אשתו, ואני לא אישה זרה. איך זה בא לידי ביטוי? אחד הכלים הגדולים אצל אישה, שאנחנו מדברים גם כאשר לא צריכים לדבר. כלומר, תמיד יש מה לספר ומה לשתף, אז אני מספרת לו מה קרה היום ואיך הכל. מי שיבדוק, גבר כשחוזר הביתה ופתאום אשתו אומרת לו, טוב שהגעת, מושיבה אותו ומתחילה לספר לו. היום בבוקר, מיד כשיצאת לעבודה, אני עמדתי לצאת לעבודה, פתאום המכונת כביסה התפוצצה, מים התחילו לנזול. גבר שומע מיד מה הוא אומר לעצמו בראש. זאת אומרת שעכשיו דחוף צריך להזמין מי שיתקן, טכנאי. היא ממשיכה, אבל אתה כבר היית בעבודה, צלצלתי, הטלפון שלך היה סגור, אז צלצלתי לחברה שלי, דיברה עם בעלה. בעלה אמר שהוא ינסה להשיג טכנאי, בינתיים כל הבית התמלא במים, ואני התחלתי לגרוף את כל המים, השטיחים נרטבו, אז הבעל אומר, אם היא אומרת שהשטיחים נרטבו, זאת אומרת, צריך למצוא דרך איך לייבש אותם עכשיו. היא מספרת והוא מיד מתכנן מה צריך לעשות. רבע שעה היא מספרת לו כל מה שקרה היום, ואז היא אומרת לו, ובסוף בצהריים הגיע הטכנאי, תיקן את הכל וסידר, השטיחים התייבשו בשמש, ועכשיו הכל בסדר. הוא מסתכל עליה, אז בשביל מה סיפרת לי את כל זה? חשבתי כל הזמן שאת מספרת כדי למצוא פתרונות. האישה נעלבת, מה, אם לא לך, למי אני אספר? הוא מרגיש, העיקר עכשיו הכל בסדר, הכל בסדר, שמה צריך שהוא יספר את הכל שוב? זה הבדל בסיסי. היא מרגישה כשהיא מדברת איתך, זה סוג של קשר. אתה מרגיש, בעבודה היו לי צרות פי כמה, ואני בכלל לא מרגיש צורך לספר לה, מה נשבר, מה נפל, מה עלה ומה ירד, מה זה משנה? העיקר הכל יסתדר, נגמר. אלה הבדלים בסיסיים בין גברים לנשים בדיבור. אצל גבר דיבור זה כלי להעברת אינפורמציה, אצל אישה דיבור זה כלי ליצירת קשר, זה כלי חיבור. ברגע שמבינים את העניין הזה, הגבר לא מואס בדיבורים של אשתו. כשאשתו יושבת ומשוחחת ומשתפת, הוא מהנהן בראשו, הוא מגלה הבנה, את צודקת, נותן לה להתפרק, לפרוק את כל מה שיש לה בפנים. האישה מסיימת, היא מרגישה פורחת. האישה מצד שני יודעת שאצל גברים דיבור זה כלי להעברת אינפורמציה. אז אני לא אמורה להאריך איתו בשיחה כמו עם חברה, איתו צריך קצת לקצר כדי לא להעמיס עליו, אבל כך מגיעים שניהם ועולים על דרך המלך, שניהם מגיעים למצב שמבינים. לאחר שהבנו את היסוד מבחינה פסיכולוגית בין הגבר לאישה בדיבור, נעבור לכמה עצות מעשיות שאפשר להשתמש בהן ביום-יום. גבר שמרגיש שאחרי כל הידיעה הזו, עדיין הוא חי בתחושה שאין לי הרבה סבלנות לשמוע, והאישה מתלוננת כל היום שאתה לא מדבר איתי וזה לא בסדר. עצה טובה לגבר לפתור את הבעיה הזו, לאחר שהוא רואה שהוא מיצה את הכוחות שלו והוא לא יכול יותר מזה, או נניח שהוא רוצה לדבר, אבל אין זמן כי הוא בעבודה יותר, ואשתו לא שומעת אותו, הוא לא שומע אותה. כלומר, לא משנה הסיבה. עצם העובדה שאישה מתלוננת, אתה לא מדבר איתי מספיק, שתי עצות לגבר איך פותרים את הבעיה. עצה ראשונה, כשאתה חוזר מהעבודה, לפני שהיא אומרת לך אני רוצה לדבר, אתה יוזם שיחה. אתה בא אליה למטבח, יש לך זמן 5 דקות, מהבוקר רציתי לדבר איתך. אמרת משפט כזה, חסכת שעה של דיבורים מצידה. למה? כי אם הוא רוצה לדבר איתי, מהבוקר, זאת אומרת שהוא קשור אליי. אני לא צריכה להוכיח לו בשעה של דיבורים, או להוכיח לעצמי שאנחנו קשורים. כי הוא כבר בא ואמר, אני רוצה לדבר. זאת אומרת שהוא קשור, שהוא בעלי.
כמובן שכן תדבר, לא אחר כך תגיד לה סתם אמרתי, באמת לדבר. אבל באופן כזה אפילו שיחה קצרה יכולה לבוא במקום שיחה מאוד ארוכה. עצה שנייה, תתלונן. בדרך כלל מדברים עם זוגות שלא התלוננו. בקטע הזה תתלונן. מה תתלונן? לפני שהלכתם לישון, אתה אומר לה, זה לא בסדר שהיום לא מצאנו זמן לדבר. אתה תגיד לה, היום לא מצאנו זמן לדבר, זה לא בסדר. מחר אנחנו חייבים למצוא זמן לדבר יותר. כשהגבר יוזם יוזמות מהסוג הזה, האישה נעשית רגועה, היא מרגישה בעלי קשור אליי, אוהב אותי, הוא חפץ בי. אנחנו מדברים כמה על מהלכים שהם תת-הכרתיים ויכולים לפתור הרבה בעיות. שוב, מצד העניין צריכים לשבת, לדבר, לשוחח, אבל במצב שרואים שאין מנוס, אין ברירה ויש תלונות מהצד השני, לפתור את הצורך הזה בקשר על ידי העברת מסרים, אנחנו כן קשורים, אנחנו כן אוהבים. מצד האישה, גם כמה עצות טובות לאישה, אישה שמרגישה בעלי לא מדבר איתי, כשאני מתחילה לדבר הוא מנסה להתחמק, אני מדברת, הוא פותח עיתון, חשוב שגם היא תעשה חשבון נפש עם עצמה, אולי תוכן השיחה שלי מכביד על בעלי. אולי שפת הגוף שלי בזמן השיחה מרחיקה ממני את בעלי. אם בעל יודע שבכל פעם שהוא מדבר עם אשתו, הוא ישמע רק תלונות, ונושאים שיחאיבו לו ויציקו לו, לאו דווקא תלונות עליו, אבל אם כל הזמן מרגיש שיחות עם אשתי, זה אומר עומס רגשי. או שהיא מדברת איתו וגבותיה קפוצות, והיא ככה מסתכלת בו במבט יוקד, עם גוף מוטה קדימה, הוא יושב על הספה והוא מרגיש, חזרתי לגן, הנה הגננת עומדת וצועקת עליי. אז אל תתפלאי שהוא לא רוצה לדבר אחר כך. את רוצה שהוא יהנה מהשיחה, תגרמי לו שבאמת השיחה תהיה בתענוג, שהוא יאהב את השיחות האלה. שהדיבור יהיה על נושאים נחמדים. הוא בעליך, צריכה גם לפרוק את הכאבים שלך. אבל לא שכל זה יהיה כל השיחה. שהשיחה תהיה נעימה, חוויות נעימות, דברים מצחיקים, דברים משמחים. תספרי גם את מה שקשה לך, אבל לא שהכל יהיה סביב הציר הזה. ששפת הגוף תשלב רוגע, תשלב שלווה. עוד עצה טובה. כשאת אומרת לבעלך, יש לך זמן 10 דקות לשיחה? והוא אומר לך, אין בעיה. את אומרת לו, אז בוא נשב כאן על הספה. הוא מגיע שיראה פרוסת עוגה וקפה. או באמצע השיחה, את רואה שהשיחה התארכה, את אומרת לו, שנייה, אני כבר חוזרת, ניגשת למטבח, מביאה לו מה שהוא אוהב לאכול ולשתות, איזה עוגיה, איזה עוגה, איזה שתייה טעימה. בתודעה, את גורמת לו לקישור, לסוג של זיקה, בין שיחה עם אשתי, לבין עוגה טעימה. אף על פי שהוא גבר ולא ילד, אבל זה עובד. ברגע שיוצרים קישור בתודעה של אדם בין נעימות לפרטים אחרים, הוא אוהב את הנעימות, כשאת תרצי לדבר איתו שוב, הוא לבד ירוץ. יש מושכני, אחריך נרוצה, כך כתוב בשיר השירים. האישה מרגישה, אני צריכה לעשות מושכני, אבל תגרמי לו להגיע למצב של אחריך נרוצה, שהוא כן יהיה מעוניין בזמנים האלה, הוא כן יהיה מעוניין בקשר הזה, זה דבר שעובד באופן נפלא. אגב, נציין שהיסוד הזה של קישור וזיקה בין נעימות לבין מצבים הוא יסוד מאוד נכון בחינוך ילדים שחשוב לזכור אותו. כשרוצים להקנות לילד הרגל טוב, תמיד לקשר לו בתודעה את ההרגל הטוב עם מתיקות ונעימות. אם מקשרים לו בתודעה את ההרגל הטוב עם מתח ועצבים וכעס ולחץ, למשל, אני אקח דוגמה. אבא שכל יום שישי הולך לבית הכנסת. והוא רוצה שהבן בן השבע, בן השמונה, יתרגל גם הוא ויבוא להתפלל. אם הוא יצעק עליו בוא איתי, כי הילד עכשיו משחק בלגו, מה הוא גרם לילד? קישור בתודעה שלבוא לבית כנסת זה צעקות. אבל אם הוא יגרום לו תחושה שלבוא לבית הכנסת זה מקום של נעימות, ששרים ביחד לחד דודי ומתפללים ואיזה כיף שם ותענוג, אז הילד יאהב את זה. כך בכל דבר חיובי שאנחנו רוצים להקנות לילד, תמיד למצוא את הדרך איך לקשר בתודעה בין נעימות ומתיקות לבין אותו עניין. עד כדי כך, גדולי ישראל ציינו שכאשר
הילד שלך מדבר בבית הכנסת ומפריע לכולם, אל תצעק עליו שם בבית הכנסת ותבייש אותו, גם אתה מרגיש שהוא עושה לי בושות. אתה יכול לרמוז בעדינות, אחר כך בבית תדבר איתו ברוגע, אבל אם אתה תבייש אותו בבית הכנסת לפני כולם, מה אתה רוצה להרוויח? לחנך אותו שבבית כנסת לא מפטפטים ולא מרעישים ולא משחקים. אבל אתה גורם לו להרגיש בתת ההכרה שהמקום הזה שנקרא בית כנסת הוא מקום שלא נעים להיות בו, כי אבא בייש אותי וצעק עליי. הוא יכול להיות אחר כך בגיל 50, והוא לא יודע למה קשה לו לבוא לבית כנסת. הוא לא יודע שזה בגלל שכשהוא היה קטן, האבא קישר לו בטעות, זו טעות גדולה. בית כנסת מקום נעים, מקום נחמד, שיעורי תורה, תפילות, מקום של התרוממות הרוח. אבל אם בתודעה של הילד נוצרה זיקה וקישור בין כעס ועצבים, מרירות ועלבונות, לעניין שהוא חיובי מצד עצמו, זה עלול ללוות אותו כל החיים. מתוך כך גם נלמד לעצמנו, לא פעם פוגשים אנשים מבוגרים שמרגישים סוג של רתיעה מהתחזקות. בלב הוא מתגעגע לזה. כשהוא היה ילד הוא גדל בבית דתי, או שהיא גדלה בבית דתי, הלכה בצניעות, ויש סוג של געגועים פנימיים שרוצים לחזור לזה, אבל משהו חוסם ולא יודעים מה חוסם. והמאבק הפנימי הזה לפעמים הוא קורע את האדם, הוא רוצה להתקרב אבל מרגיש שיש לו חסימה. חשוב במצבים כאלה לבדוק את עצמנו, האם זה לא נובע מהגורם שהזכרנו קודם. לעתים יכול להיות שהמורה בבית הספר הדתי, או האבא, לא משנה מי, אנשים שאוהבים, אבל יכול להיות שעשו איזושהי טעות. וגרמו לנו לקשר בין עניין רוחני לתחושה לא נעימה. וזה מלווה אותנו כל החיים. אז מה הפתרון? הפתרון הוא לומר, ברגע שזיהינו שזו הבעיה, לומר לעצמנו, גם אם האבא עשה טעות, גם אם המורה בבית הספר עשה טעות, אסור לי להפסיד את החיים הרוחניים שלי בגלל טעויות שאחרים עשו. אז הם עשו טעות, אבל אני יודע שזו האמת, זה היופי, זה הטוב, אז אני מתחבר לאמת וליופי הזה, וכך הוא פותח את החסימה הזו בתוכו. נעבור כעת לעוד תלונה מצויה שנשים מתלוננות, למה אתה לא מביע רגשות? תגיד לי שאתה אוהב, תגיד לי שאתה קשור, תן לי מילים טובות, תביע את הרגשות שלך. כשהוא לא אומר, היא מבינה שהוא לא אוהב. היא מרגישה סוג של ריחוק, הוא כנראה מתרחק ממני. כששואלים אותו למה אתה לא מדבר, למה אתה לא אומר, הוא אומר, היא יודעת. היא יודעת את האמת. למה אתה חושב שהיא יודעת את האמת? כי אמרתי לה אחרי החתונה ומאז לא אמרתי אחרת, זה אומר שמה שאמרתי אז אמת ויציב ונכון עד עצם היום הזה. מה ההבדל כאן בין גברים לנשים? שוב, כשנכנסים לעומק הנפש של איש ואישה, מבינים מאיכן הדבר נובע. האישה, הקדוש ברוך הוא יצר אותה, יותר רגשית, יותר רוחנית, האישה ששורשה בספירת מלכות, יש לה סוג של אצילות כזו. לכן, האישה שמטבעה מעניקה לילדים בבית חום, אהבה, יחס, אלוקים נתן לה את ה... למה אישה רגשית יותר מאשר האיש? גם לאישה יש שכל ויש רגש, וגם לגבר יש שכל ויש רגש. אבל אצל האיש בדרך כלל, תמיד יש יוצא דופן, בדרך כלל מה שיותר דומיננטי אצל האיש זה השכל, ואצל אישה לרגש יש עוצמות יותר גבוהות. כי היא מטבע הדברים נמצאת יותר עם הילדים. ולטובת הפנימיות של הבית, האישה צריכה להיות יותר חמה, יותר לבבית, יותר מסורה, יותר עדינה. ממילא יש לה צורך נפשי אמיתי, לביטוי של מילים, של חמימות, של אהבה, של רגישות. הגבר שהוא יותר שכלי, הוא מבין, עצם זה שאני בעלה ועוד לא התגרשנו, זה אומר שאני אוהב אותה. אני לא צריך להגיד לה את זה, היא צריכה להבין לבד, כי אנחנו נשואים. אתה עובד יבש עם שכל מאוד קר, אבל היא חיה אחרת, היא זקוקה לזה. מה תעשה אישה שמרגישה שבעלה לא מדבר איתה בצורה חמה כמו שהיא הייתה מצפה? במקום לצעוק עליו ולנזוף בו, ולפעמים לא נעים לה לומר לו, תן מילה טובה, אז היא
מסתובבת בהרבה רמזים מסביב ורק מראה לו כעס ועצבים ותסכול, אישה מעדיפה לרמוז, לא נעים לה, מה היא תגיד לו, תן לי מילה טובה, מה אני ילדה קטנה, לא נעים לה. אז היא מנסה מסביב, הוא לא מבין מה היא רוצה. הנכון יותר, כשאת רואה שבעלך לא מבין את הרמזים, לדבר איתו גלויות ולפתוח את העניין, לשבת איתו לשיחה, לא צריכה להיות שיחה ארוכה, לא לבוא בהאשמות, אתה לא בסדר, כי הוא בסדר, הוא צודק, מנקודת מבטו כגבר הוא מרגיש שהוא בסדר גמור, אלא לבוא בצורת בקשה. אתה יודע שיש הבדל בין גברים לנשים, ואתה כגבר פחות זקוק להביע מילים חמות, אבל אני אישה, וחשוב לי לשמוע את המילים האלה ממך. יש טעות גדולה להרבה נשים שלאחר שהן עושות את מה שאמרנו עכשיו, מדברות עם הבעל בצורה הכי נכונה, כשלמחרת הוא חוזר מהעבודה ונותן לה מילה טובה, היא מרגישה קצת מבוכה, היא לא יודעת איך להגיב, ואז היא אומרת לו, זה בגלל שאמרתי לך אתמול. אין לך סיכוי לשמוע ממנו עוד מילה טובה עד סוף החיים. נעלת אותו. אם את גורמת לו במילים האלה, זה בגלל שם, או סוג אחר של לעג או זלזול, נזכרת סוף סוף לתת מילה טובה, הוא הולך לקראתך, הוא התעלה מעל עצמו, נתן מילה טובה, תעודדי אותו. תראי לו שעצמך בזה. תחייכי. תחזירי מילים טובות. תני לו להרגיש שיש שכר לפעולתו. שהוא התעלה, הוא התאמץ, לא היה לו קל להוציא את המילים האלה מהפה. עשה את זה, תעודדי אותו. תני לו את הכוחות שימשיך הלאה. אל תנעלי אותו. וזה נכון בהרבה דברים אחרים. אישה מתלוננת, למה אתה לא קונה לי שום דבר? למחרת הוא בא קונה משהו, זה בגלל שאמרתי לך אתמול. אז למה שיקנה לך יותר? תעשי את עצמך כאילו לא אמרת כלום אתמול. אז הפעם זה מלאכותי, אבל תכניסי אותו להרגל, תכניסי אותו לשגרה, ואז תראי שזה יהפוך להיות טבעי, עד שזה יהפוך להיות חלק ממנו, ואז שניכם תהיו מאושרים. נעבור כעת לתלונה מצויה אצל הבעל. קודם דיברנו על העניין של הכבוד, שהבעל מתלונן, אשתי לא מכבדת אותי. אז אמרנו, קודם כל, תבדוק את עצמך, אולי אתה גורם שלא יכבדו אותך, אולי אתה מוזיל את עצמך בעיני אשתך, אולי ההתנהגות שלך גרמה לה לזלזל בך. נקודה שנייה, איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. אם אתה פוגע בה במילים, מעליב אותה, פוגע בה, אז אל תצפה שהיא תכבד אותך בחזרה. אתה תיתן לה כבוד, תיתן לה יחס טוב, גם כשהיא לא כל כך הייתה בסדר, אתה כן תהיה בסדר. דיברנו על כך בעבר, שאנשים יותר רגישות ופגיעות, לכן מילה שהיא שומעת נחקקת בה. היא זוכרת את מה שאמרת לה לפני 20 שנה. לא כמו הבעל, הוא לא זוכר אפילו מה אמרה לו אתמול. הוא זוכר, היה משהו אתמול, אבל הוא לא זוכר בדיוק מה היה שם. היא זוכרת את כל הפרטים. לכן אתה, הבעל, צריך להיות נבון וחכם, הרואה את הנולד. תן לה כבוד, גם כשהיא התנהגה שלא כראוי, פגעה בך, העליבה אותך, אתה תכבד אותה, תן לה מילים טובות. איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. האישה מצידה, כבר הזכרנו באחד השיעורים הקודמים את דברי הרמב״ם, שבהוראות לאישה, בפרק תתוו מהלכות אישות, כותב שתהה האישה מכבדת את בעלה ביותר מדי. מה זה יותר מדי? כמה שאת חושבת שדי לא, תוסיפי עוד. למה? כי כבוד גברי שונה מכבוד נשי. אם את תכבדי את בעלך כמו שאת מכבדת את החברה שלך, מבחינתו הוא לא קיבל כבוד. החברה, כיבדת אותה ברמה הזו, היא מרגישה מכובדת. הגבר שהקדוש ברוך הוא יצר אותו יותר שר החוץ, אדם שיותר שייך לענייני העולם החיצוני, פחות מעורב בענייני הבית, הוא לא יודע מה יש בכל מגירה, הוא לא מתמצא בכל הפרטים של הבישולים והעניינים, הוא פחות שר הפנים. מטבע הדברים, חשוב לו להרגיש בבית שמחשיבים את דעתו. לכן, כמו שאומר שם הרמב״ם, את רוצה שבעלך יפרח, בעלך מתלונן שאת לא מכבדת אותו מספיק, את מרגישה, אני כן מכבדת, לא יודעת מה הוא רוצה. בקמים עליי מראים, תשמען האוזני. זה בעלך, זה לא אדם שמראה לך, זה בעלך. ואם הוא אומר שאת לא מכבדת אותו מספיק, תפתחי לשמוע, כנראה שמשהו מפריע לו, תשמען האוזני. צריך לפתוח את האוזניים, לראות, כנראה שאני צריכה להעלות את הסף. איך עושים את זה? ממשיך שם הרמב״ם, דברים חשובים שהיא תשאל אותו. למשל, החליטו להחליף את הסלון שיש להם. תשאלי את בעלך.
איזה סלון אתה מעדיף? עם ריפוד בד או ריפוד אור? או שעדיף סקאי, שזה משהו באמצע, דומה לאור, אבל לא יקר כל כך. כשבעל שומע שאשתו שואלת אותו, מה אתה מעדיף? הוא פורח. בדרך כלל הוא גם עונה לה, אני מעדיף כך, אבל אם את רוצה אחרת, אין לי בעיה עם זה. אז את יכולה בסוף לעשות מה שאת רוצה, והוא לא נפגע. כי הוא אמר לך שתעשי מה שאת רוצה. אבל העברת אליו מסר שדעתו חשובה. הוא פורח בבית, הוא לא צריך אחר כך לריב על שטויות, כדי להרגיש שהדעה שלו חשובה. אישה שמכתיבה לבעלה, מנהלת לו יותר מדי את החיים, עד שהוא מרגיש חנוק, אז הוא מתפוצץ, הוא מתפרץ החוצה. הוא מתחיל לריב איתה על כל מיני עניינים, כדי שבכל זאת הוא ירגיש שדעתו חשובה. וזה גם מתקשר לעוד תלונה מצויה שגברים מתלוננים, אשתי לא מאפשרת לי מרחב נשימה. פשוט סוגרת אותי, חונקת אותי. טלפונים כל הזמן, איפה אתה נמצא, מתי אתה מגיע. אני יוצא לשתות משהו עם חבר, אז היא כבר לחוצה ולא יודעת איפה. האישה מעצמה צריכה לדעת לא לגרום לבעלה סוג של מחנק. מצד שני, הוא צריך לדעת, הגמרא אומרת שהשרוי בלא אישה, השרוי בלא חומה, החומה מגנה על האדם. הגבר ששורש נשמתו בספירת חסד עלול להיסחף. עלול להגיע לאיזה מקום ולשכוח שיש לו בית והוא צריך לחזור לבית. האישה, כשהיא מצלצלת, היא מכניסה אותו לסוג של שמירה שיש חומה מסביב. שרוי, אתה נשוי, עכשיו יש לך חומה. צריך לדעת את האיזון. היא מצידה לא לסגור אותו יותר מדי, הוא מצידו לא לכעוס כשיש את הטלפון הזה מהאישה, מה קורה. יש היום אמנם, לצערנו, הרבה נפילות בענייני נאמנות בין בעל לבין אשתו, במקומות עבודה, במקומות שונים. אז אנשים יותר לחוצים מהעניין הזה, גם גברים, גם נשים. לכן כמה חשוב לבנות את הבית על יסודות של תורה ויראת שמיים. גבר שבוחר בחורה שיש לה יראת שמיים, אישה שבוחרת גבר שיש לו יראת שמיים, יש בזה שמירה גדולה מכל הסכנות שיש בחוץ. אמנם תמיד יש ניסיונות ונפילות, חס ושלום עלולים להיות בכל מקום, וזה לא משנה אצל מי, אבל מבחינת הסיכונים, רמת הסיכונים, מבחינת יכולת העמידה בניסיונות, כשמדובר בבני זוג שיש להם יראת שמיים אמיתית, טהורה, כלומר שהאדם יודע שהקדוש ברוך הוא רואה אותי בכל מקום, והוא יודע שהוא נאמן לאשתו, לא רק בגלל שזו אשתו, אלא בגלל שבורא עולם רואה אותו בכל מקום. היסתר איש במסתרים ואנוכי לא הראינו נאום השם. כשיש לו יראת שמיים, האישה רגועה. אותו הדבר הפוך, כשיש לה אישה יראת שמיים. והבעל יודע שהיא מחוברת לבורא עולם, והיא שומרת על עצמה מכל משמר. על אישה כזו, איך כתוב שם במזמור אשת חיל, בטח בה לב בעלה ושלה לא יחסר. בטח בה לב בעלה, הוא רגוע, איפה שהיא לא נמצאת, הוא יודע שהיא אישה בעלת יראת שמיים. שמעתי פעם הרב אריה שכטר, סיפר את זה בהרצאה בסמינר רווקות. אדם מאוד צדיק, מי שמכיר אותו, יש לו גם הרצאות בהידברות. אשתו הייתה יהלומנית, נפטרה לפני שנים. והיא הייתה עובדת בבורסה ברמת גן, עם הכנסות מאוד יפות, משפחה עמידה. הוא אומר שיום אחד הוא פנה אליה ואמר לה, שמתי לב שאת הולכת לעבודה, הרי היא בעבודה נפגשת עם אנשים עשירים, את תמיד הולכת לעבודה או עם הבגד הזה או עם הבגד הזה. היו לה שני בגדים, כשזה בכביסה לובשת את זה, כשזה בכביסה לובשת את זה. אמר לה, יש לך בארון סמלות פאר מקיר לקיר. זה לא יפה שכל הזמן רואים אותך בעבודה עם אותם בגדים, או זה או זה. תגווני קצת. הוא אומר שאשתו הסתכלה עליו ואמרה לו, בשביל מי אני אלבש את הבגדים האלה? להם? את הבגדים היפים אני לובשת רק בשבילך. כשאני איתך אני לובשת את הבגדים היפים. הם? אני צריכה להתלבש, אני מתלבשת. מי שרוצה לעשות איתי עסקים בגלל שאני נראה טוב, שלא יעשה עסקים. היופי הזה הוא רק בשבילך. הוא מספר מה זה עשה לו כגבר צעיר כשהוא שומע מאשתו,
הוא מתאר אותה, אני לא הכרתי אותה, היא נפטרה כבר, הוא מתאר אותה שהייתה באמת נראית טוב, והייתה יודעת לעשות כסף. אבל זו גדולה של אישה, של האשת חיל מי ימצא. שאת הבגדים היפים, את היופי שלי, את כל מה שיש לי, זה בשבילך, בשביל בעלי, שאתה תשמח בי, שאתה תהנה ממני. לא הם אנשים זרים בעבודה. בעבודה, עסקים, אתה רוצה לקנות יעלומים, תקנה, תשלם, נגיד לך סכומים. אבל בגדים, זו גדולה של אישה להגיע לרמה כזו. ככה הוא סיפר עליה, על הגדולה של רעייתו. היום יש בתים שכשהאישה יוצאת לעבודה, נראה כאילו הולכת לתחרות מלכת היופי. כשהיא עם בעלה בבית, הרב לסרי קורא לזה האדם הקדמון שיוצא מהמערה, עם כל ה... איך שהיא נראית. הפוך. זה בעלך, את היופי שלך תשמרי לו. לאחרים, מה שצריך, טכניה, את לא צריכה להיראות בזויה ומושפלת, תלכי מכובדת, תלכי טוב, אבל לא להתבלט יותר מדי. זה פותר הרבה בעיות שיש היום במקומות עבודה של ניסיונות וכדומה. כמה שיש יותר יראת שמיים, יותר צניעות, ככה גם הקשר בין בני הזוג נשמר לעד, ככה אין פזילה החוצה, ככה הילדים גדלים עם יראת שמיים, ילדים שגדלים ורואים את האימא שהיא צנועה, אימא שהיא עם כיסוי ראש, זה משפיע על הילדים שיקבלו יראת שמיים. הגמרא אומרת שאישה שהולכת עם כיסוי ראש, גורמת לילדים שלה שיגיעו לגדולה. יש שם בחזל מספרים על אישה בשם קמחית, שזכתה שכל בניה היו כהנים גדולים. ושאלו אותה חכמים איך זכית לדבר כזה, אמרה, מימי לא ראו קורות ביתי שערות ראשי. מה זה קורות ביתי? אז היו קורות שעל זה שמים את הרעפים. הכוונה לתקרה. היא אומרת, אף פעם לא קרה שהקורות ראו את השערות שלה. כלומר, גם בזמנים שהייתה צריכה להחליף כיסוי ראש, הייתה מניחה איזה סדין על הראש, איזה סמיכה, ומחליפה את הכיסוי ראש, שהיא לא תהיה בבית, אפילו שהיא לבד. לא מוכנה להיות עם שיער גלוי. אין הלכה כזאת, אישה כשהיא לבד. או אישה שנמצאת עם בעלה לבד, היא יכולה ללכת בלי כיסוי ראש. כל הכיסוי ראש זה ליד אנשים זרים. אבל היא כל כך הקפידה בעניין, זכתה שכל ילדיה יהיו כהנים גדולים. תלונה מצויה נוספת של בעלים כלפי האישה. כל פעם שאנחנו רוצים ללכת לאיזה מקום, את מעכבת אותי יותר מדי. קובעים שעה, את מסיימת רבע שעה אחרי. אני קובע איתך שניפגש בעבודה, אני מסיים בחמש, את תהיי שם בחמש, לפני חמש ועשרים את לא מגיעה. תלונה מצויה אצל גברים. גבר שהעניין הזה מפריע לו, קודם כל צריך להיות רגוע, כי זה אומר שאשתך אישה נורמלית. אז תהיה רגוע. אישה נורמלית, עד שהיא יוצאת מהבית, לוקח לה זמן להתארגן. אתה גבר, מה אתה צריך לעשות כדי לצאת? לובש משהו ואתה כבר בדלת. אבל היא צריכה להתארגן. ותבין שזה לטובתך. הקדוש ברוך הוא ברא אותה עם חוש ליופי, לטיפוח, עם כישורים אחרים שאין לך אותם, לטובת הבית. היא אמורה לטפח את הילדים, לטפח את הבית, אז היא צריכה גם לטפח את עצמה. אז זה לוקח זמן. גבר שהעניין הזה מפריע לו, מה העצה שאפשר לתת לו כדי שיתמודד עם העניין? או מתארחים באיזה מקום, נמצאים באולם שמחות, קבעו למשל לצאת בעשר כי יש לו פגישה. הוא מודיע לה בעשר, עכשיו עשר צריכים לצאת, היא אומרת לו אין בעיה, אבל הדרך מהשולחן ועד הדלת, רבע שעה, עד שהיא נפרדת מזאת ומתחבקת עם ההיא ואומרת לזאת. הפתרון פשוט, אתה צריך לצאת בעשר, תאמר לה, אנחנו חייבים לצאת ברבע לעשר. ואז כשאתה מודיע לה, רבע לעשר עכשיו, היא קמה, ייקח לה רבע שעה עד הדלת, בדיוק בעשר אתם יוצאים. למה צריך לריב איתה כל הזמן? בבית צריכים לצאת, מתארחים באיזה מקום צריך לצאת, תיקח זמן, טווח של זמן יותר מוקדם. או צריכים לצאת לאירוע למשל. אתה רואה אותה עדיין ליד הראי? אתה אומר לה, אני יורד עם הילדים לרכב, אנחנו נתארגן שם עד שתבואי. אז אתה יורד, מתארגן, עד שהיא גם כן יורדת, הכל בזמן, הכל בנחת, בלי לחץ ובלי מתח. אלה דברים שכל אדם על היצר הרע כתוב, בתחבולות תעשה לך מלחמה. צריך לחשוב על שיטות, על רעיונות, במקום להתעמת ולריב. יש זוגות כמה רבים על העניין הזה, והוא נוזף בה,
שאת תמיד מאחרת, והיא צועקת עליו בחזרה. חבל. באמצעים קלים אפשר להגיע למצב של פתרון בעיות בצורה נפלאה. נסיים בעוד תלונה מצויה אצל אישה כלפי בעלה. אתה יותר מדי קשור לאימא שלך. תלונה מצויה. מאיפה היא נובעת? כתוב בתורה, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. האישה מרגישה צורך, התחתנו, אני שלך, אתה שלי. הבעל מרגיש, התחתנו, אבל את אשתי וזו אמא שלי. מי צודק? בעיקרון שניהם צודקים. אבל חשוב לתת כלים לבני הזוג איך להתמודד עם מצב כזה. ראשית, האישה צריכה לדעת שזו טעות לנסות לנתק את הבעל מהאימא שלו. כשמנסים לנתק ילד מהאימא, גם לא מצליחים, והוא גם מתקומם כנגד מי שמנסה לנתק. אז זה לא שיטה לנסות לנתק בינו לבין האימא. מה שכן אפשר לעשות, לדבר בדרכי נועם, להסביר את הקשיים. אין לי שום בעיה שתהיה בקשר עם האימא. אבל יש זמנים מסוימים שאני מרגישה שזה בא על חשבון הבית, זה בא על חשבוני, על חשבון הילדים. בוא נסכם, לא הגיעו להסכמה, בוא נלך לרב. נשאל את הרב, כי את יודעת שבתורה כתוב ודבק באשתו. אז הרב ייתן את האיזון הנכון. יכול להיות שקשה לו לקבל ממך, אז הוא יקבל מהרב את ההדרכה. זה סתם עצה טובה, תמיד טוב שלכל משפחה יהיה רב. עשה לך רב. כשיש ויכוח ביניהם, שיעצרו את הוויכוח. למה להתווכח? נשאל את הרב, מה שיגיד אנחנו עושים. מקסימום, בעלך יכעס על הרב או שאת יכעסי עליו. אבל לפחות ביניכם יהיה את השלום. באמת היא שגם לא כועסים, מבינים שהרב הזה הוא אובייקטיבי, אין לו שום עניין אם תעשו כך או כך. כל מטרתו שיהיה לכם את השלום בית, והוא הולך על פי האמת של הקו שהתורה מדריכה. הבעל מצד עצמו, גם כשאישה מתלוננת על קשיים שיש לה עם האימא שלו, צריך לתת גיבוי לאישה. ולא ינסה להסביר, תביני, אימא שלי מבוגרת, היא לא מבינה, אל תנסה להיות עורך דין של האימא, כי זה נותן תחושה לאישה, אתה אוהב אותה, אתה לא אוהב אותי. תגלה הבנה. את צודקת, אני מבין אותך, זה לא קל שהיא מתערבת יותר מדי, אני מאוד מעריך את הגישה שלך לעניין הזה. תראה לה שאתה לצידה, אתה נותן לה כוחות. אחר כך, כשאתה פוגש את האימא, תדבר איתה בדרכי נועם, על פי הכללים של הלכות כיבוד הורים, לא להטריס כנגדה, אבל בהחלט אפשר לפנות לאימא ולדבר איתה בדרכי כבוד. אימא, כשיש פנייה כזו לאשתי, זה מאוד פוגע בה, ואחר כך יש בינינו בעיות של שלום בית. תשתדלי יותר, שימצא את הנוסח באופן שלא יגרום ליותר סכסוך בין האימא לבין האישה. בסיכומם של דברים נמצא שהפסוק, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו, פירושו של דבר שהנגדו יוצר את העזר. דווקא ההבדלים האלה, וכמה חשוב שנבין, שזה שאשתי לא בראש שלי, זה שבעלי לא בראש שלי, זה לא נועד לחיכוך, זה נועד להשלמה. וכשניכנס כל אחד לראש של הצד השני, נבין מה התחושות שלו, עם מה הוא חי, איך אלוקים ברא אותו, לטובת הבית, לטובת המשפחה, יהיה לנו קל לקבל את הדברים. בדרך כלל, כשקוראים את הפסוק הזה, עשה לו עזר כנגדו, המילה עזר נראית נפלאה, כנגדו לא כל כך. והאמת היא שהפוך. הנגדו זה מה שיוצר את העזר. הנגדו זה הטוב, זה המצוין, זה לא השלילי. העזר זה החיובי והנגדו זה השלילי. אלא הנגדו זה החיובי, שהניגוד הזה יוצר סוג של שלמות בינו לבינה וכך מגיעים לשלום בית. ויהי רצון שהשם ייתן לכל הציבור שנמצא כאן, לכל הצופים, שלום בית אמיתי, מי שעדיין לא נשוי, שיזכו להקים בתים נאמנים בישראל, בבריאות, פרנסה טובה, אמן ואמן.